שמענו קולות של מסיבה, והחלטנו להצטרף. אז בוא נשמע את כולם שרים ביחד. רצים שבעה חיכינו לה, לא קרה. המקום הכי שמח בפורים. קבוצת הסיכון שחוגגת בלי חשבון. הקורונה הזאת הלכה מאצלנו. מה פתאום, אנחנו לא מקבלים אותה. קורונה? נו אז מה? תנו לנו להיות ביחד והכל יהיה בסדר. אלוהים, רק את המועדון שלא יסגרו. אנחנו לבד בבית, אבל ראינו דברים קשים מזה. אין לי קורונה. ובעיקר לרקוד. קצת רחוק אחד מהשני, אבל לרקוד. עכשיו סיבור. בדרכים, עם קבוצת סיכון אופטימית במיוחד. מועדון עמך ברחובות חוגג פורים. כולם כאן ניצולי שואה. זה היה אמור להיות אירוע גדול יותר, אבל המצב חייב צמצום, שלא מנע את השמחה. ורק אנחנו באנו לקלקל את המסיבה. מה שלומכם, קודם כל? חג פורים שמח. לדבר על הקורונה. קורונה זה שמח? אבל צריך לדבר על זה, מה לעשות, נכון? אני מאוד מפחדת. אני מפחדת. למה? כי הפחידו אותנו. אנחנו חוגגים ושרים, ובקשר לקורונה, כל אחד מאיתנו נוהג כפי שצריך לנהוג. נכון. מה שאומרים, אנחנו מיישמים. להיות אנשים, ניצולי שואה, אנשים מבוגרים, כל הכבוד לכם, איך אתם מרגישים עם הקורונה? אני עברתי את אושוויץ ועוד מחנות ושתחררתי בברגן-בלזן. אני בחיים שלי, בכל המחנות, אף פעם לא חשבתי שאני הולך למות, לא הבנתי. לקורונה גם כן אין תרופה, אז אני מציע לכולם האמונה. בקורונה אני מרגיש שאני מצויד עם דברים כאלה, שומר, רוחס ידיים. ברוך השם, אנחנו כולנו בריאים, טפו טפו טפו, ושזה יהיה מאיתנו הלאה. רד הלילה, רב שירנו, הבוקע לשמיים. האיום הגדול כאן הוא לא הקורונה. החשש מעצירת פעילות היא הבהלה האמיתית. מה שיסגרו לא אכפת לי, אבל המועדון שלנו כל כך יקר לנו. אין פסיכולוג בעולם שיכול להעניק מה שמעניקים לנו כאן. טוב לנו כאן, אנחנו נפגשים עם חברים, יש עם מי לדבר. אין דבר יותר טוב מזה. כאן אני חיה. ושמה אני סוגרת את הדלת עם הטלוויזיה. זהו. אני מסתכלת עליך, אני רואה אותך כל הזמן. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. הקורונה מייצרת הרבה מאוד חרדה באופן טבעי, והמרכיב של האי שליטה והאי ודאות ככה מאוד מאוד גדול. מתייעצים עם הילדים, הילדים אומרים להם לא לבוא. הם עברו את השואה, הם עברו דברים איומים, והביחד נותן כל כך הרבה כוח. הלכנו עם מתנדבת לתמיכה, לראות, לשמוע, והיה בעיקר מעודד. אני לא שולי הרוברט. לא, לא, הכל בסדר. תשב פה, תשב. כן, כן, אני שב. אני רואה אותך תמיד בטלוויזיה, איזה כיף. נו, תודה רבה. פגשנו את סוזי, עולה מצרפת, 72 שנה בארץ. פגשנו והתחזקנו. את האמת. אם אני עברתי את השואה, אז הקורונה מפחידה אותי? ממש לא. נכון. אורי קוראים לך. כן. אני אגיד לך משהו. את שלי עשיתי. אז הקורונה לא מפחידה אותי. אדם צריך להיות יציב. מה יש לפחד? נכון. אני הלכתי היום לקניות עם המטפלת. אנשים משוגעים. נכון. וואי, אנשים משוגעים. כסטוס אבדיר, מה זה? סוף העולם. אז הבת שלי אמרה לי, אמא, אל תסי לקניות, ובאמור. תרגעי, אמרתי לה. כן. תרגעי, תגידי לחברות שלך, לא לי. הרבה פאניקה. מיותר מדי. כן, נכון. הטלוויזיה קצת יותר מדי מקשקשת. ספרי לי על זה. זה עבודה שלכם. זה המקצוע שלנו לקשקש. אז לא תקבל משכורת. אז קיבלנו בראש, ויחד איתנו,
גם הקורונה. תודה רבה לכם. והלכנו גם לפגוש את יוסף. הנה עוד אופטימיסט חסר תקנה. אני כבר לא בן 18. Mm-hmm. אני עברתי קצת משהו בחיים. כן. Okay. יכול להיות. כן, okay. נכון, נכון, נכון. אבל צריך להיזהר. זה כן. צריך להיזהר. צריך לזלזל, אמרתי. כן. Okay. אין צורך לזלזל, אבל צריך להיות מודע וצריך לקבל את זה. בפרופורציה okay. נכונה. נכון, ואם יגידו לך למשל עכשיו להיות בבידוד, לא בדידוד, בידוד, מה תעשה? זאת תהיה בעיה. למה? כי אני לא יכול לשבת בבית. תראה, אם אני הייתי גר בבית קומות, הייתי מפרק קירות. מה אתה אומר? אני חייב תעסוקה. הבנתי. אני הולך יפה בתלם והולך. חוג לריקודי עם בחולון, קבוצה מעורבת של מבוגרים וצעירים יותר. לא כולם באים בימים האלה, יש חוסרים, אבל משתדלים. גם אלה שבאים, הם לא במצב רוח הכי זה. עכשיו היום פורים, אני מנסה שמח כמה שאפשר. מאוד מרתיע, אבל הנה למרות הכל, באנו לפה קצת לרקוד, קצת... איכשהו צריך לזוז בסוף. אנרגיה, נכון. הדורים, הדורים, הגדול אולי הוא זה. ואצלנו בריקודים יש גם ריקודי זוגות, זו בעיה קצת, כי אתה עוקד עם בזוג, אתה נותן לה יד, אז אם אתה מכיר את הבזוג שלך ואתה סומך עליו, בסדר, אין פה החלפת זוגות באמצע או משהו. קצת מקלקל את הכיף של הריקוד, לא? טיפה, לא ביקטר. הרבה פעמים, בלי הקורונה, אני גם רוקד את התורות הצריך, מזיז את העצמות כמו שצריך. אתה גם פוחד מהקורונה? הקורונה מציקה לך? מטרידה אותך הקורונה? אתה בא לחוג, יהיו פה אנשים, יש אחת שלא מטרידה אותו? הופה! אנשים באים לכאן כדי לזוז קצת. ממשיכים להגיע, גם כדי לא להישאר לבד בבית. קורונה? אין קורונה. אין קורונה. אתה יודע, זה אי של שביעות. בתוך העולם המטורף, הלא שפוי. קורונה. אתמול רקדנו בבית דני 600 איש. לא, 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 לא. אז מה למדנו על האוכלוסייה שאנחנו כל כך דואגים לה? קורונה כן, צריך להיות זהירים, אפילו חובה. אבל הכי חשוב שנעשה את זה ביחד, כי הקבוצה היא הניצחון, היא הבריאות באמת. אתם פשוט אנשים מקסימים, ותשמרו על עצמכם, ותודה רבה שדיברתם איתנו, ותענוג, תענוג לשמוע, תענוג לשמוע אתכם. אין... חיבוקים וכאלה, לא, זה ככה, בסדר, ככה גם טוב. ככה. הנה אור. שלום, שלום. איך אומרים, לא מוחצים עיניים, עושים ככה. כן. שלום, שלום.